מעוניינים להפקיד. אין בעיה, רבי, אתם משאירים את זה פה במקום בטוח. שלום עליכם. עליך השלום. אני רוצה להפקיד את הכלי הזה כאן אצלכם. אם אנחנו מצליחים להתאים את המשנה, אז יש מצב שאנחנו חוזרים לזמן של הפריצה. הכל בפנים. בתור 2 דקות נגמר הסכסוך. תראו מה יש לנו כאן. ילדי התופסת. עשה. באמת יש הבדל בין לגנוב כמה חתיכות נחושת לבין לחטוף ילדים. אף אחד לא זז, אף אחד לא נושם. עמרם, טוב שאתה פה. אני חושב שזה יהיה רעיון מעולה אם אתה תתיישב. תעזור לי קצת להרכיב את המגילה. גבירותיי ורבותיי, אני שמח לבשר לכם שאתם עדים לרגע ההיסטורי שבו אסא כספי משלים את המגילה ומגלה את הסוד הגדול שמאחוריה. לאן הם נעלמו? לאן הם נעלמו? וואי, גאוני. יכול להיות שהמגילה החזירה אותם אחורה בזמן. עכשיו גם אני מבין איך המכונה עבדה, כי לקחתי חלק מתוך המגילה. אבא ואמא הרגע חזרו בזמן ביחד עם האסה הזה, ואנחנו אפילו לא יודעים לאן. אז אתה מוכן בבקשה להירגע? מישהו יכול להסביר לי מה קורה פה? זה מסובך. טוב, אני חייב להודיע הכל לעמוס. למרות שאין לי מושג מה קרה פה. חייבים לעשות משהו. תן יד. איפה? מה זה? מה זה? לאן הגענו? נראה לי שחזרנו בזמן. חזרנו בזמן? כן. חזרנו בזמן! אז זה הסוד של המגילה! נראה שהפעם חזרנו הרבה אחורה בזמן. מה זאת אומרת הפעם? על מה אתה מדבר? סליחה. סליחה, ילדים, איפה אנחנו נמצאים? ומה השנה עכשיו? מי אתם? זה בסדר, אנחנו חברים, זה חברותה. אנחנו בירושלים שנת תש"פ. תש"פ, אז לא חזרנו כל כך הרבה אחורה, אנחנו באותה שנה. אז רגע, למה הכל פה נראה ככה ישן כזה? תש"פ. ג' תש"פ. זה לפני 2000 שנה. 2000 שנה! מדהים! 2000 שנה! אנחנו חזרנו אחורה בזמן. טוב, הכל טוב ויפה. אבל מה אנחנו אמורים לעשות כאן עכשיו? מה אנחנו אמורים לעשות פה? אולי אנחנו צריכים לפתור סכסוך. מה סכסוך? מה קשור סכסוך? נו, כמו המכונה המגניבה הזו שהבן שלכם בנה, שמחזירה אחורה בזמן כדי לפתור סכסוכים. יו. מה קרה? אסא! אסא, זה אתה! יו! הוא נראה כמו אני! אני חייב לצלם את זה. אני אחד עם אני שולח את זה לחבר'ה, הם לא יאמינו. מקליטה. הוא מתקרב. בטח הם יחזרו עוד מעט, כמו מה שקראנו עם המכונה. לא יודעת, אבל עם המכונה אנחנו למדנו משנה ופתרנו סכסוכים, ורק ככה אנחנו חזרנו בחזרה. אותה משנה. יש פה משנה חדשה! המכונה לא אמורה לעבוד כבר. החלק הרי לא בתוך. המכונה הזאת כבר לא מפתיעה אותי בכלום. אוקיי, וכן 2 כלים. אחד יפה מנה ואחד יפה 1000 זוז. זה אומר יפה שלי וזה אומר יפה שלי. נותן את הקטן לאחד מהם, ומתוך הגדול נותן דמי קטן לשני. והשאר יהיה מונח עד שיבוא אליהו. אמר רבי יוסי, אם כן,
מה הפסיד הרמאי? אלא הכל יהיה מונח עד שיבוא אליהו. אומר לך משהו? זה קשור בכלל איכשהו לזה שהם חזרו בזמן? אנחנו לא יודעים לאיפה הם חזרו, אז איך אני אמור לדעת בכלל משהו? צודק. טוב, אבל לדעתי כדאי בכל זאת ללמוד את זה. אולי זה איכשהו יעזור. יאללה, בוא נלך מהר לרקומון. רחל? יו, אני לא מאמין. מה הולך פה? לפחות אני לא היחיד כאן עם פיצול אישיות. אתה קולט? גם לפני 2000 שנה היינו זוג. זה מרגש. בני, תראה, גם אנחנו פה. מה נראה לך? שהם מוותרים עלינו? שמע, דווקא יפה לך, אלו קטן, אחי. תודה, אחי. שקט כבר, נו נשמע מה הולך כאן. שלום, אנחנו מעוניינים לקחת כלי שהפקדנו פה. אין בעיה. מה השם? בר שמחון. בר שמחון. כן, גם אני הפקדתי כאן כלי. מה השם? עשה. או, הנה, מצאתי, בר שמחון. וגם אסה פה. אתם הפקדתם באותו יום. נפלא. אז המקרה במשנה, וכן שני כלים, אחד יפה מנה ואחד יפה 1000 זוז. זה אומר יפה שלי וזה אומר יפה שלי. מדובר על מקרה שבו שני אנשים באו אל אותו שומר להפקיד שני כלים. אחד הגיע עם כלי מאוד יקר, למשל גביע מכסף ששווה 1000 זוז. והשני הגיע עם משהו פשוט, כלי פשוט, למשל אגרטל כחול ששווה 100 זוז. אז הכלי היקר שווה פי 10 מהכלי הפשוט. נכון. מורדי, תביא להם את הכלים שלהם, זה נמצא בארון 3. בבקשה. זה לא הכלי שלנו. סליחה. הם לא שלי, ממש לא. מרדכי, הכלים שלהם. סליחה, מאז שהתחלנו לסמן הכל בספרות רומיות, אנחנו לא מוצאים שום דבר. גזירה חדשה של טיטוס. כל יום גזירה חדשה, אלה... מורדי. הכלים. סליחה. ואחרי כמה זמן מתעורר ויכוח. כל אחד אומר שהכלי היקר הוא הכלי שלו. מה זאת אומרת? כל אחד יודע איזה כלי הוא הפקיד. מישהו פה משקר. את ממש צודקת. יש כאן מישהו שרוצה להרוויח על חשבון השני. מישהו כאן משקר. הבעיה היא שאנחנו לא יודעים מי משקר, הכלים לא מסומנים, השומר לא יודע, הוא לא שם לב. רגע, זה לא אשמת השומר? הרי הוא היה אמור לשים לב. הגמרא מסבירה שבגלל ששני האנשים באו ביחד ונתנו כלים לא מסומנים, השומר היה בטוח שהם לא חושדים אחד בשני, שהם מאמינים אחד לשני. מאוחר יותר פתאום התחילו לריב, התחיל ויכוח. זו לא אשמת השומר שעכשיו הם רבים? בבקשה. זו המגילה. היא באמת מתקופת בית שני. ידעתי. אז מה, יש עוד מגילה? זאת אותה אחת, מה, אתה לא קולט? בבקשה. תודה רבה. סליחה, זה הכלי שלנו. לא, לא. זה הכלי שלי. סליחה, אדוני, אתה כנראה מתבלבל. זה הכלי שלנו, זה שלך. לא, אני ממש לא מתבלבל. זה שלי, זה אולי שלכם. בבקשה. סליחה, רבותיי, אתם בוודאי זוכרים שאנחנו באנו לכאן, אנחנו הפקדנו את הכלי הזה, לא את הכלי הזה. רבותיי, אתם זוכרים אותי, אסה, אני הגעתי כאן עם הכלי הזה, אתם זוכרים אותי טוב מאוד, נכון? זה הכלי שלי. מה שאנחנו זוכרים, חברים, זה שאתם הגעתם ביחד באותו יום. אתם גם מכירים, עשיתם שלום אחד לשני. אנחנו לא זוכרים בדיוק מי הפקיד איזה כלי. חשבנו שאתם סומכים אחד על השני, לא חשבנו שמישהו פה ינסה לרמות, מה? מה? אני לא מבינה מה קורה כאן. הכלי הזה עובר במשפחתי מדור לדור. פתאום מגיע אז המצח הזה ודורש את זה, כאילו זה שלו. מה זה צריך להיות? הכלי הזה עובר במשפחתי, מדור לדור, כבר שנים רבות. הכלי הזה הוא שלי. אני לא מאמין שאתה מעז לעמוד ככה ולשקר במצח נחושה.
אני לא משקר, זה הכלי שלי. זה הכלי שלי! זה הכלי שלי! זה הכלי שלי! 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 מה עושים? איך יודעים למי לתת את הכלי היקר? יש לנו כאן שתי דעות. מה הדעה של תנא קמא? נותן את הקטן לאחד מהן, ומתוך הגדול נותן דמי הקטן לשני, והשאר יהיה מונח עד שיבוא אליהו. אנחנו יודעים שלכל אחד מהם יש לפחות 100 שבאמת מגיע לו. מה נעשה? אחד מהם יקבל את הכלי הפשוט, שהוא באמת שווה 100. השני, ניקח את הכלי היקר ששווה 1,000, ולמשל נקנה בו 10 אגרטלים, שכל אחד שווה 100. אגרטל אחד ניתן לאיש הזה השני, אז כל אחד קיבל 100, נכון? עכשיו את כל 900, את כל 9 האגרטלים האחרים, נשים בצד אצל השומר עד שיבוא אליהו. אבל מה זה אומר? זה אומר שכשאליהו הנביא יבוא, הוא יגיד לנו מי רמאי ומי דובר אמת. אבל זה גם אומר עוד משהו. זה אומר שאנחנו מחכים בינתיים. שמים את הכלים האלה בצד, לא נותנים, לא לזה ולא לזה. אולי בינתיים זה שהכלי שלו יצליח להביא ראיות שהכלי שלו, ואז הוא יקבל. או שהרמאי יודע שהוא רימה, ואז נוכל לתת את הכלי לאדם שהוא דובר אמת. שלי! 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 כן, חברים. אני רואה שלאף אחד מכם אין הוכחה שהכלי הזה הוא שלו. לכן אנחנו נאלץ ללכת לפי התקנה של החכמים שלמדנו בקורס הפקדה ומשכון. אמן. מצוין. מה התקנה? מה התקנה? מה התקנה? מורדי, מה התקנה? התקנה? התקנה, אני הייתי חולה בשיעור הזה. בוא נבדוק, התקנה. בתקנות. בתקנות. זה לא זה. תקנות לשעת חירום. תקנות לענייני משכון, תקנות לענייני ממון, תקנות לענייני מזונות, שומר שכר, תקנות שומר חינם, תקנות שומר בקניון. אבל זה יוצא שמי ששיקר לא הפסיד כלום, כי הוא קיבל בחזרה את הכלי שלו. אבל מי שהכלי היקר שלו הפסיד, כי הוא קיבל כלי ששווה הרבה פחות. זה לא פייר. יפה מאוד. את מכוונת לדעה של רבי יוסי, שחולק על תנא קמא. אמר רבי יוסי, אם כן, מה הפסיד הרמאי? אלא הכל יהיה מונח עד שיבוא אליהו. לדעת רבי יוסי, הפתרון של תנא קמא בעייתי. זה עלול לעודד את הרמאי לרמות. הוא יאמר לעצמו, מה אכפת לי לשקר? בכל מקרה, אני אקבל את מה שמגיע לי. אם יאמינו לי, אני ארוויח הרבה יותר, אני אקבל כלי ששווה פי 10. ואם לא יאמינו לי, אני לפחות אקבל את הכלי שלי. אז בגלל שזה מעודד אנשים לרמות, לכן שני הכלים יהיו מונחים עד שיבוא אליהו. אני מבין את הדעה של רבי יוסי, אבל מצד שני, אם שני הכלים יהיו מונחים עד שיבוא אליהו, אז מי שהכלי היקר יותר שלו, יפסיד יותר. לפי תנא קמא הוא לפחות מקבל איזה כלי, אבל לפי רבי יוסי הוא לא מקבל כלום. נכון. תנא קמא באמת מסתכל יותר על מי שאומר אמת. שהוא לא יפסיד את הכל, שלפחות יקבל משהו. ורבי יוסי מסתכל יותר מצד הרמאי, שהרמאי לא ירוויח. זה תקנות לא תקינות, תקנות מתוקנות. לא זה. תקנות לשעת שגרה. טוב, זה ייקח עוד הרבה זמן, דרכי אצה לי, ואני אשמח לקחת את הכלי שלי ו... הכלי הזה הוא שלי. שלי. אם אתה טוען שהכלי הזה שלך, תוכיח. תוכיחי את. תוכיח אתה? תוכיחי את. תוכיח אתה. תוכיחי את. אתה קולט? הוא מנסה לגנוב את המגילה אז, בדיוק כמו שהוא מנסה לגנוב אותה עכשיו. תגידו לי, למה החלטתם שאני זה שמרמה? אולי אתם מרמים? אנחנו. כן, אתם. בבקשה, תוכיח. כן, תוכיח אתה. תוכיח אתה. תוכיח אתה. תוכיח אתה. תוכיחי את. תוכיח אתה. תוכיחי את. תוכיח אתה. תוכיחי את. תוכיח אתה. תוכיחו אתם. תוכיח אתה. תוכיחי את. תוכיח אתה. תוכיחו אתם. תוכיח אתה. תוכיחי את. חברים, תוכיחי את. אין תקנה בנושא, מקרה מוזר. למה שיכתבו עליו תקנה? כן, אנחנו נאלץ ללכת כולנו יחד לבית המדרש ולהיוועץ עם החכמים מה עושים במקרה כזה. הכלים יישארו כמובן בינתיים אצלנו לשמירה. בבקשה. תנעל פה, אה? בואו נלך לראות מה החכמים פוסקים בבית המדרש.
תתקדמו, אני כבר מגיע. אסה, מה אתה זומם? מי זומם? מנחם, תתקדם. סע ברכה. אני לא מבינה, לא את תנא קמא ולא את רבי יוסי. כי זה ברור שאחד מהם הוא רמאי. מישהו פה מנסה להרוויח על חשבון השני. בגלל זה השני צריך להפסיד, זה ממש לא צודק. אבל מה את מציעה לעשות? הרי לשומר אין שום דרך לדעת מי ביניהם מרמה. מה, את רוצה שהוא ייתן למי שנראה לו יותר אמין? אני חושב ששניכם צודקים. מצד אחד, אני ממש מבין אותך, כי לפי שתי הדעות לא מגיעים לצדק מוחלט. היינו מעדיפים לדעת את האמת, ושמי שהחפץ שלו יקבל את החפץ, ושהרמאי לא ירוויח. מצד שני, נועם, גם אתה צודק. אם השומר ייתן למי שנראה לו יותר אמין, יכול להיות שבסוף הוא ייתן את החפץ דווקא לרמאי. וזה שהחפץ שלו יפסיד את הכל. אז מה עושים? אני רוצה להגיד לכם משהו חשוב. לא כל דבר בעולם הזה מושלם. יש רמאים שמנסים להרוויח על חשבון אחרים. והרבה פעמים יש ספקות בעולם, ואנחנו לא יכולים להגיע לאמת מוחלטת. המטרה שלנו להגיע הכי קרוב לאמת. למרות שלא תמיד באמת הצדק יהיה כאן שלם. ואני רוצה להגיד לכם עוד שני דברים. דבר אחד, צריך לזכור תמיד, השם רואה את הכל. השם יודע הכל. השם יודע באמת מי ישר ומי מרמה. אי אפשר לרמות את השם. אדם שדובר אמת הוא אדם הרבה יותר טוב, ומי שמרמה הרוויח כסף, אבל הוא הפסיד את הנשמה שלו, את המידות שלו. הוא אדם מושחת. ועוד דבר אני רוצה להגיד לכם, שתזכרו בחיים. אתם יודעים, יש אנשים שכל הזמן מחפשים את השלמות הכי גדולה שיש. יש ילדים שאם הם לא יצליחו להיות הכי שלמים ולקבל 100 במבחן, הם, וואו, יהיו כל כך עצובים. העולם שלנו לא מושלם, ולמרות שהוא לא מושלם, אנחנו צריכים לעשות הכי טוב שאנחנו יכולים. זה מה שהשם רוצה מאיתנו, ואם אנחנו עושים הכי טוב, אז עשינו את הדבר שהשם רוצה שנעשה, ועשינו את הדבר שנכון בשבילנו לעשות בעולם המקסים שלנו, שהוא לא מושלם, כי בני אדם לא מושלמים. הם לא כאן, מתי הם לא חזרו? חשבתי שאולי נלמד את המשנה, זה יעזור להם לחזור. גם המשנה הזאת ביאסה אותי. רציתי שיהיה סוף טוב, שיתפסו את הרמאי, ושכלי היקר יחזור למי שזה באמת שייך לו. כן, אבל את זוכרת מה הרב רימון אמר, שלא תמיד אפשר לפתור את הרביעים בצורה ממש צודקת. המשנה הותאמה בהצלחה. בני! אני לא אוהב את זה, מורי. איזה באסה. רגע לפני שאמרו מה התקנה. איפה הייתם בכלל? גם איך הצלחתם לחזור? רגע, אולי אתם עשיתם משהו שהחזיר אותנו? לא חושבת. כאילו, רק למדנו משנה, אבל לא נראה לי זה קשור. משנה? איזו משנה? האמת זה המשנה קצת מוזרה. זה על שני אנשים שהפקידו כלים אצל שומר. כלי אחד יקר וכלי אחד זול. ואז כשהם הגיעו לקחת את הכלי, שניהם טענו שהכלי היקר שלהם. אבל זה ברור לנו שאחד מהם מרמה, כן? רק שאנחנו לא יודעים מי. אז מה עושים? מה? אמא, איך את מכירה את המשנה הזאת? זה בדיוק מה שקרה לנו. לכם? לנו בזמן עבר. כתבו עלינו משנה! אתה קולט? אתם מבינים שאם אסה לא היה מרמה אותנו מלכתחילה, יכול להיות שהמשנה הזאת לא הייתה נכתבת בכלל. באמת מעניין איפה אסה. הטיפוס המוזר הזה ניסה לגרום לנו את הכלי נחושת בזמן שלא היינו פה. זה לא אני, זה הם! אני בכלל לא מהתקופה הזאת, שחררו אותי! תספר במשפט אצל הקיסר, תספר. אני מגיע, מהתש"פ, אני לא מגיע תש"פ. אני את כל המסורת שלה אני רוקן לקיסר שלכם. אני אגדול עוד כזה דיל שלא יישאר לו שום קץ. איך בסוף כל המשוגעים מגיעים אלינו למשכון? אתם קולטים שכתבו עליי משנה? עליי! משנה! איזו משנה זו הייתה, נועם? בבא מציע, פרק ג' משנה ה'. משנה ה' פרק ג' בבא מציע עליי! מה זה, אני בתוך דפי ההיסטוריה, הרב רימון? טוב, מורדי, אל תעוף לעצמך, גם אנחנו היינו שם.
טוב, זה היה עמוס. המגילה הגיעה למוזיאון, והיא תוצג ככל הנראה בעונה הבאה. טוב, נראה לי שזה יהיה הכי טוב שהיא תהיה מונחת עד שיבוא אליהו. תחשבו על זה, המשנה הזאת נכתבה על משהו שבאמת קרה פעם, וזה גם יכול לקרות היום. זה די מדהים. אתם יודעים איזו זכות גדולה יש לנו. אנחנו נמצאים פה היום, בארץ ישראל, במדינת ישראל. אנחנו זוכים להיות חלק מתהליך הגאולה. אנחנו זוכים ללמוד משנה ולראות במשנה דברים שממש נוגעים אלינו, שנמצאים במציאות שלנו, בחיים שלנו. פשוט לפתוח ספר וללמוד. אז בוא נמשיך ללמוד, אולי אני מתגלה עוד איזה משנה שכתובה עליי. מה נראה לך, מורדו, שכל התורה נכתבה עליך? די, אתה מקנא. רעיון מעולה, רעיון מעולה. אז תזכירו לי רגע, מה למדנו פעם שעברה? בבא מציע... פרק ג' משנה ה'. משנה ה'. אז עכשיו אנחנו נלך בשמחה ונלמד את המשנה הבאה, את משנה ו'. אנחנו משפחת משפחת לוי מסן פאולו, ברזיל. כהן מיוקנעם, וגם אנחנו. אמרו לי כך סרטון, ובו שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.